אנחנו נקראים רותם דן עיצוב אירועים. אנחנו עוסקים בעיצוב אירועים לחתונות, בריתות, בר מצוות. האירוע הראשון שהצבנו הוא בעצם החתונה שלנו. עשינו את זה בשעות הבוקר, ואחרי זה התלבשתי ונסעתי לאסוף את הכלה. הוא התעקש, הוא רוצה ביום של החתונה לעבוד ולעצב. חשבתי שזה יכול לחסוך לי באותו רגע, וגם רציתי להתחיל את העסק של העיצוב אירועים. ומשם התחלנו לרוץ. מה שהיינו צריכים בשביל להתחיל לעבוד זה רק אתר אינטרנט. באמת ככה בניתי את העסק בסכום מינימלי. לפני שעלינו את המשרד, תמיד היו שואלים אותו, יש לך משרד? אז הוא היה אומר, המשרד שלי זה גוגל. כי בעצם משם קיבלנו את כל הלקוחות. הלקוח הראשון שלי הגיע אליי דרך האתר. מאוד חששתי, לא חשבתי בכלל שאני הולך לסגור אותם. הראיתי להם דוגמאות, עשינו טופס הזמנה, והם אמרו שהם הולכים על זה. את האתר בניתי תוך משהו כמו שבוע. הוא ישב ולמד איך לעשות פוטושופ, איך להשקיע באתר, איך להשקיע בפרסום. אני מעדכן את האתר פעם בשבועיים, מוסיף תמונות, ולפעמים גם אני לא נוגע בו איזה חודשיים, שלושה, והוא עובד והכל הולך מצוין. כל הלקוחות שלנו מגיעים אלינו מהאינטרנט. כמובן יש לקוחות שזה מפה לאוזן, אבל הלקוחות הראשונים הם הגיעו אלינו מהאתר. השאיפה שלנו לעתיד היא כמובן להמשיך להצליח ולגדול. לאט לאט להרחיב ולפתוח עוד צוות שילך ויעשה עוד אירועים. לגדול מבחינת אתר, שיהיה המון אפשרויות ללקוחות, להמשיך ולהוסיף עיצובים ותמונות, שכל לקוחה או לקוח שנכנסים שיוכלו למצוא את הפנטזיה שלהם. המטרה שלנו באמת רק לשמח את בעלי השמחה.